קרה לכם פעם שהייתם באיזו שיחה, שמעתם רעיון, ובום, משהו נדלק, פתאום יש אש כזאת, התלהבות, ואומרים לעצמנו, זהו, אני הולך לשנות. ואז, מה קורה? עובר יום, אולי יומיים, וכל האש הזאת, פוף, נעלמת. ובמקומה מתחילה לחישה הזאת. אתם יודעים, הקול הציני הזה שאומר, יאללה, תירגעו, זה היה רק רגע. בואו נחזור למציאות הקרה והאמיתית. אז למה זה קורה? למה ההשראה הזאת מרגישה לפעמים כאילו יש לה תאריך תפוגה? אז זהו, מסתבר שזה לא איזה באג אישי שלנו, זה לא איזו תקלה. זה חלק ממערכה רוחנית הרבה יותר גדולה, מערכה עתיקה, שהאמת מתרחשת ממש עכשיו, בתוך הלב של כל אחד ואחת מאיתנו. אוקיי, אז כדי להבין את זה, אנחנו צריכים לצלול רגע למקורות. כי המפתח לכל הסיפור הזה חבוי באיזו מצווה, שהיא, איך לומר, נשמעת כמו חידה, פרדוקס, והיא קשורה לאויב קדום אחד שקוראים לו עמלק. תראו את הפרדוקס המטורף הזה. מצד אחד אומרים לנו זכור, כלומר לשמור את זה בתודעה, לא לשכוח לרגע. ומצד שני, ממש באותה נשימה, הציווי הוא תמחה, למחוק את הזיכרון שלו לגמרי. אז מה, איך זה עובד? איך אפשר לזכור משהו כשהמטרה היא למחוק אותו? אז זהו, שזה לא טעות. זו בדיוק, אבל בדיוק, נוסחת הפעולה למלחמה הזאת על האש הפנימית שלנו. כי פה מגיעה נקודת המפתח. המלחמה בעמלק היא ממש לא שיעור היסטוריה על איזה עם שנלחם במדבר. לא, זו מלחמה שקורית כל יום, בתוכנו. זו מלחמה על, אפשר לקרוא לזה, הטמפרטורה של הנשמה. אז בואו נהיה פרקטיים, מי זה העמלק הזה היום, בחיים שלנו? אז ככה, עמלק זה בעצם השם הרוחני של הקרירות, של האדישות. זה בדיוק הקול הפנימי הזה המוכר שלוחש לנו, עזוב, מה זה חשוב בכלל? או יאללה, מה התלהבות? זה הרי לא יחזיק מעמד. הוא כמו כוח כבידה רוחני כזה, של ספק וציניות, שתמיד מושך למטה כל דבר שהוא חם, כל דבר שהוא חי. ויש פסוק אחד שמגדיר את הפעולה שלו בצורה גאונית. אשר קרחה בדרך. שימו לב, הוא לא הרג, הוא לא השמיד, הוא פשוט קירר. יש משל חסידי שמסבר את זה מדהים. תדמיינו אמבטיה ענקית של מים רותחים. אף אחד לא מעז אפילו להתקרב. ואז בא איזה אחד קופץ פנימה. ברור, הוא נכווה כולו. אבל מה הוא עשה בעצם? הוא קירר קצת את המים. ועכשיו כל מי שמסתכל מהצד אומר, אוקיי, זה לא כל כך נורא. זה בדיוק מה שעושה הציניות. היא לוקחת משהו רותח, משהו קדוש, משהו מלא אש, והופכת אותו לפושר. ואיך זה נראה ביום-יום שלנו? זה בדיוק הספק הזה, שצץ ברגעים הכי אמיתיים שלנו, כשיש לנו איזו התעוררות. זה מה שמעודד אותנו לקחת צעד אחורה, להיות אדישים. וזה מה שהופך דברים ממשמעות אדירה, למשהו טכני, יבש, שגרתי. חז"ל אפילו קוראים לעמלק הזה ראשית גויים, כי הקרירות הזאת היא כמו הפרצה הראשונה בסכר. ברגע שהיא מצליחה להיכנס, היא פשוט פותחת את הדלת לכל השאר. אוקיי, אז אם זה האויב, אם זאת הבעיה, מה הפתרון? מה הנשק שלנו? וכאן מגיעה תובנה עמוקה מהחסידות, שאומרת דבר פשוט וחזק. אי אפשר לנצח קרירות עם עוד אדישות. אי אפשר לנצח את הלא בא לי טוב, אז לא נעשה כלום. לא, נלחמים במעמד שלילי באמצעות מאמץ חיובי. ותראו איזה יופי זה מסתתר בשם שלו, בשם עמלק. המילה מורכבת מאמן ומהאות קוף. כלומר, זה כוח שמשקיע המון עמל, המון מאמץ, כדי ליצור קרירות, קליפה, ריחוק. אז מה התשובה לזה? לא לשבת בחיבוק ידיים. התשובה היא להפעיל כוח נגדי, עמל של תורה. כלומר, להתאמץ בכוונה כדי ליצור חום, כדי ליצור חיבור, כדי ליצור משמעות. גם ובעצם בעיקר כשזה לא בא לנו טבעי. אגב, כל התובנה העוצמתית הזאת מגיעה ממאמר חסידות עמוק שהרבי מלובביץ' אמר בשנת תשל"ה, כלומר 1975. זה פשוט נותן לכל הרעיון הזה משקל ועומק שנטועים עמוק במסורת. אבל רגע, כדי שהמאמץ הזה שלנו, המאמץ החיובי, לא יהפוך לעוד מלחמה מתישה שנגמרת אחרי יומיים, כדי שהוא באמת ייצור שינוי קבוע, אנחנו צריכים גישה מסוימת. תפיסת עולם מאוד ספציפית. והפסוק הזה נותן לנו את הרמז. הוא מדבר על משה, כן? אותו משה שניצח את עמלק במדבר, אבל שימו לב איך הוא מתואר פה. לא משה המנהיג, לא משה המלך, אלא דווקא במילה הכי לא צפויה והכי חשובה, עבדי. והמילה הזאת, עבד, מובילה אותנו למושג מפתח בחסידות שנקרא ביטול. מה זה ביטול? זה לא למחוק את עצמנו חלילה, זה להבין שאנחנו לא מרכז הסיפור. כשאנחנו פועלים ממקום של עבד, לא בשביל שהאגו שלנו יתנפח, אלא כדי לשרת משהו שגדול מאיתנו, איזו אמת, אנחנו פשוט מתחברים למשהו נצחי. אם נדבר רגע במונחים של הקבלה, יש שתי רמות של תודעה, בינה וחוכמה.
בינה זו ההבנה השכלית שלנו. הפרטים, מה שהשגנו עם המוח שלנו. הבעיה, זה יכול להישכח, זה יכול להתקרר, זה תלוי בנו. אבל חוכמה זה משהו אחר. זה כמו ניצוץ, ההברקה הראשונית שמגיעה מלמעלה. זה לא משהו שהם מבינים, זה משהו שקולטים. והניצוץ הזה הוא נצחי, הוא חקוק בנשמה. אז כשאנחנו פועלים מתוך ביטול, כמו עבד, אנחנו לא רק מפעילים את הבינה שלנו, אנחנו פותחים צינור לאותה חוכמה. ולשם, לקירורות של עמלק, פשוט אין כניסה, אין לו אחיזה שם. אוקיי, אני יודע, דיברנו על מושגים גבוהים, חוכמה, בינה, ביטול. בואו ניקח את כל זה ונוריד את זה לקלקה עם סיפור חסידי אחד קצר, אבל וואו, איזה עוצמתי. הסיפור הולך ככה. לעיירה אחת מגיע איזה למדן, גאון עולם, בקיא בכל התורה, פשוט ספרייה מהלכת. אבל הכל היה בשכל, הלב היה קר. ובאותה עיירה חי חסיד, ידוע כטיפוס מאוד צבעוני ומלא חום. קראו לו שמואל מונקס. יום אחד שמואל מונקס ניגש לאותו גאון ופשוט מתפרץ בבכי היסטרי. הלמדן המופתע שואל אותו, שמואל, מה קרה? ושמואל בין יבבה ליבבה צועק לו, ראיתי עכשיו מראה נורא. ראיתי גופה יפהפייה, מושלמת, אבל היא הייתה קרה כמו קרח. הלמדן מסתכל עליו קצת בזלזול ומגחך. נו באמת שמואל, זה טבעה של גופה לו, להיות קרה? ואז שמואל עוצר את הבכי, מרים את הראש, נועץ בו מבט חודר ואומר לו את המשפט שמסכם את כל מה שדיברנו עליו. בדיוק. וזאת בדיוק הבעיה עם התורה שלך. היא נכונה, היא מושלמת, אבל היא גופה. אין לה חום, אין לה חיים. פשוט סיפור מטלטל. אז מה עושים עם זה? איך לוקחים את כל העומק הזה והופכים אותו למשהו פרקטי כאן ועכשיו בחיים שלנו? אז יש תרגיל קטן, ממש קטן, שאפשר להתחיל איתו מחר בבוקר. הנה תוכנית הפעולה. בוחרים פעולה אחת, הכי קטנה ושגרתית, כזאת שעושים על טייס אוטומטי. להגיד בוקר טוב בבית, לתת מטבע לצדקה, כל דבר. ורגע לפני שעושים אותה, פשוט עוצרים. 10 שניות, זה הכל. ובתוך ה10 שניות האלה, פשוט מכניסים כוונה. מוסיפים קצת חום. חושבים לעצמנו, אני עושה את זה עכשיו כדי להתחבר. כדי להוסיף טיפה של אור לעולם. המאמץ הזהיר הזה, העמל הקטן הזה, זאת המלחמה הכי חזקה שיש לנו נגד הקרירות. וזו בעצם השאלה שנשארת איתנו, המשימה שלנו. כי המלחמה בעמלק היא לא מלחמה של שנאה. זאת מלחמה על אהבה, על חיבור. המטרה היא לא רק למחוק את הרע, אלא בעיקר להגביר את הטוב. אז, לאיזה רגע קטן בחיים שלכם? לאיזה חלק תבחרו להוסיף קצת חום עוד היום?